שלום לכם, קריאה שלישית. היום אנחנו בתוכנית ממש מסודרת על חוק ההסדרה, כן או לא, על ההסדרה שעתידה להיות בהסתדרות כזאת או אחרת, וגם על ההסדרה בחוקי באפשרויות של הכנסת לחוקק. יש איזו רפורמה חדשה בדרך והסדרה גם בעניין הזה. הצוות שלנו היום, דוד אמסלם, חבר הכנסת מהליכוד, יושב ראש ועדת הפנים, חברת הכנסת שלי יחימוביץ' מהמחנה הציוני, פרופסור אריה אלדד, לשעבר חבר כנסת והיום איש תקשורת, ויריב אופנהיימר, לשעבר מזכיר שלום עכשיו. אנחנו לקריאה הראשונה. החוק הזה הגיוני וצודק מעין כמותו, ואם הוא ייפסל בבגץ, חס וחלילה, אז אני חושב שיש מתכונת אחרת של חוק דומה שיראה יותר סביר מבחינה משפטית ושעשוי לעבור בגץ. We don't believe that the existence of current settlements is an impediment to peace, but I think the construction or expansion of existing settlements beyond the current borders is not going to be helpful moving forward. דודי אמסלם, נתחיל אולי מהסוף, מהדברים של דובר הבית הלבן. מה אתה קונה? אתה יותר מעודד מהעובדה שהוא אומר שההתנחלויות הן לא מכשול לשלום, או שהמשך הבנייה לא תוביל להתקדמות ולא תועיל? האמת היא, לא כל כך הבנתי מה הוא אמר. הוא התכוון שאני מניח, לפי התרגום שהיה כאן, אז אני מבין שהוא התכוון בבנייה מחוץ לגבולות של היישוב. זאת אומרת, לא, לא זה מה שהוא אמר. זה מה שהבנתי. זאת אומרת, בתוך היישוב, אהלן וסהלן. היום זה לא קורה, דרך אגב. הוא מחפה, תראה, בעצם מה שהוא אומר. אני רוצה להגיד לך משהו. באמת. לטעמי, לא חשוב מה הוא אומר. יותר חשוב. עד כדי כך? זה שאתה מציע לראש הממשלה לפני שהוא נוסע לטראמפ? לא חשוב? אני אגיד לך מה אני חושב. אני באמת חושב, תפיסת העולם שלי באמת היא אומרת שיותר חשוב מה יהודים עושים, יותר מאשר מה אומות העולם אומרים. אנחנו לא בונים בירושלים. אני טוען, זה לא משנה מה נשיא ארצות הברית אומר לנו, אנחנו נבנה את הבירה שלנו, אנחנו עם חופשי בארצנו. לכן זה מדהים אותי. מה אנחנו פה? איזה, אני לא יודע מה, זה הכבוד הלאומי שלנו. שלי, אומר דודי אמסלם, לא חשוב מה אומרים הגויים, מה את אומרת, מה מהמשפט הזה של דובר הבית הלבן את קונה ומה את דוחה? קודם כל, נאמר כאן דבר מאוד חמור, אפילו מבחינתי, שאני תומכת בפתרון שתי מדינות לשני עמים, הוא אומר לא לבנות בעצם מעבר לגבולות הקו הירוק. כלומר, גם השיח על גושי ההתיישבות שהם בקונצנזוס ובמסגרת תוכניות בינלאומיות ומתווה קלינטון וכן הלאה, שיש רצון בציבוריות הישראלית להתכנס סביבן כחלק מהפתרון, בעצם בא דובר הבית הלבן ואומר, אתם לא יכולים לבנות בכלל. וזה דובר של בית לבן שאמור להיות לתמוך. אז זה הדבר הבא שאני רוצה לומר. אז כאן מדובר על החמרה, כשאתה מסתכל על המילים עצמן, מדובר בהחמרה מאוד מאוד קשה. ואני כמי ששואפת לפתרון, וכמי שמבקשת שבתוך הפתרון ישמרו גושי ההתיישבות, אפילו בי זה מעורר חשש. בוודאי שזה צריך להיות דגל שחור ודגל, או דגל אדום, או איך שלא תקרא לזה, לממשלה המכהנת שמורכבת מקואליציית ימין. וכל מי שתלה תקוות וחשב שעכשיו, כשטראמפ הגיע, אנחנו נבנה מהפרט ועד החידקל וכן הלאה וכן הלאה. צריך להבין שממשל אמריקאי, כמו כל ממשל אמריקאי, לא מעוניין בכאוס בשטחי יהודה ושומרון. אריה אלדד, אתה מהמודאגים או מהמעודדים? אני מהמעודדים ואני גם מצדיע למה שאמר חבר הכנסת אמסלם. הממשלה הרעה הזאת באמת נמנעה מבנייה בירושלים. הרעה שלנו אתה מתכוון. של ממשלת ישראל, ממשלה איומה ונורא. אה, זה של הימין? כן, היא מורכבת ממפלגות ימין. שכחת. וראש הממשלה זה לא איזה מפאיניק? מי הפסיק לבנות ביהודה ושומרון? ראש מפלגתך. מי הפסיק לבנות בירושלים? נתניהו. אתה אומר לא חשוב מה שאומרים הגויים? אז תעשו, אתם הממשלה. צריך לומר את האמת. יד ניתן לאמסלם להגיד. בהגינות, אנחנו שומעים את ההודעה הזאת מהבית הלבן ואי אפשר להבין ממנה שום דבר, כי אומר דבר והיפוכו. לא כל מה שיוצא מהבית הלבן זה דבר שהוא תורה מסיני. אני נכון מה הוא אומר, אנחנו בעדכם, אבל תיזהרו. הוא אומר דבר והיפוכו באותו משפט, אבל אני, אותי שכנעו אנשי הימין, ביניהם גם ראש הממשלה, שטראמפ הוא קצת יותר ימינה ממך אריה. לכן כל פעם שטראמפ זז קצת טיפה שמאלה אני מבסוט. וההודעה הזאת היא כבר לא נשמעת כמו הקול שלכם לנצח נצחים, אלא צריך להסתכל למציאות בעיניים, ואני קצת יותר מעודד משהייתי לפניה. תודה. בואו נחזור לחוק ההסדרה, אנחנו מדברים כאן עוד לפני. תגיב, ואז אני אשאל אותך על חוק ההסדרה. לא, אגב, אני מסכים, ירד, זה מה שאמרתי. הוא אמר משפט בהיפוכו באותו משפט. עכשיו בוא נדבר מה הוא אמר. עכשיו בוא נדבר על עכשיו בוא נדבר על אגב, אני מסכים איתו, בשביל זה יש לי ביקורת. בוודאי יש לי ביקורת בסוגיה הזאת.
ראש הממשלה, בוודאי. בוא נדבר רגע, חבר הכנסת אמסלם, בוא נדבר על חוק ההסדרה. אנחנו מדברים כאן באולפן, נגלה לכולם, עוד לפני שיש הצבעה, ואני לא יודע אם עד הערב תהיה הצבעה, כי כל פעם דוחים והתחכמויות ועניינים. תהיה או לא תהיה הצבעה? לא יודע, אתה יודע, אני מלא הנחיות. אם יושב ראש הקואליציה יגיד לנו יש הצבעה, יש הצבעה. אני מנהל דיונים אחרים. לדעתך זה צריך לעבור? אני אגיד משהו כזה. חוק ההסדרה לפי תפיסתי זה הדבר כמעט הכי מוסרי שקורה כאן, ואני אסביר גם מדוע. תראו, אני השתתפתי בסיפור ביחד עם ראש מועצת גבעת זה בנושא בית הכנסת איילת השחר. בסופו של דבר, אני מכבד את החלטות בית המשפט. לא בגלל שאני חושב שהן צודקות, ולא בגלל שאני חושב שיושבים שם רק גאוני הדור, אלא בגלל שאני חושב שאילולא מוראה של מלכות יש את רעהו חיים בלעוין, בית משפט הם חברה. אז לכן זה יותר חשוב. אבל לגופו של עניין, צריך להבין מה קרה שם. בסוף נהרס בית הכנסת. הערבי הרי הוא עכשיו צריך לנקות את הקרקע, הוא אפילו לא, אין לו נגישות לקרקע. אז תנו לו, אתם הממשלה, שנייה דקה, התוצאה הסופית היא, עכשיו אם היינו נותנים לו דמי שכירות על הקרקע, ומבחינים בין הבעלות לבין השימוש כרגע, אז זה היה סתר שכל, אבל כרגע כולם מפסידים. תודה. בית הכנסת נהרס, הערבי לא מקבל כלום, היישוב לא יודע מה לעשות. תודה, רגע, מיד אני מגיע אליך, חברת... ואין שכל בהחלטה. לא נראה לך שנתניהו, אם יכול היה לשים, לקרוא את הנייר הזה שעליו כתוב חוק ההסדרה, היה עושה את זה? איזו שאלה. אז למה הוא הולך על זה? אני יכולה להגיד לך ש80% מחברי הכנסת הם נגד חוק ההסדרה. ראש הממשלה לא רוצה בו, רוב חברי הליכוד לא רוצים בו. אנחנו עדים את זה בנט? זה קרב, כיוון שזאת ממשלת ימין, אז זה קרב בין מפלגות הימין. בנט רוצה להראות שהוא עוד יותר אוהב ארץ ישראל מאשר בנימין נתניהו. ראש הממשלה הכניס לו אתמול, הוא אמר שהוא עושה את דיבורים לתקשורת ולרשתות החברתיות. שהתקוטטו בינם לבין עצמן, אבל שלא יגררו איתם את המדינה שלמה לאזור סכנה, בחקיקה שהם עצמם לא רוצים בה, שאין בה היגיון, שכל כולה פוליטית ופופוליסטית, ובסופו של דבר רוב חלקי הבית, ימין, שמאל, מרכז, לא רוצים במשפט אחד. סוד, יש הרבה אנשי שמאל, אולי לא הרבה, אבל יש אנשי שמאל שרוצים מאוד לראות את חוק ההסדרה עובר. בלי בגץ. והם לא רוצים לעתור לבגץ, כי הם יודעים שהחוק הזה יסבך את ההתנחלויות בבית הדין הבינלאומי בהאג. לכן מי ש... זה מה שאתה רוצה, באמת? לכן החוק הזה, לא, לא אני, אמרתי יש אנשי שמאל, אני לא רוצה, כי אני, ישראל חשובה לי, וגם המוסר חשוב לי, אבל יש אנשי שמאל שמחזיקים אצבעות לאמסלם, תעבירו את החוק הזה ותספחו את עצמכם עוד יותר. משפט אחד לפרופסור אלדד. האג זה דחליל שמנסים להפחיד אותנו בו. האג לא יעסוק במגרשים באמונה או באופרה, לפני שיעסוק במה שהערבים טוענים, שביצענו פשעי מלחמה של רצח עם בצוק איתן, בפעולות אחרות. כשאתה מעביר חוק שמאפשר גניבה של קרקע, זה הרבה יותר קל לתקוף אותך מאשר מה שקרה במהלך מלחמה. עסק עד היום רק בפשעי מלחמה. אני רק אשאל את יריב שאלה אחת, יש אותה סוגיה, יש בבית חנינה היום הפוכה, שבנו בית ערבי על קרקע יהודית, ובגץ שם לא ביקש להרוס. קודם כל, בגץ רק נתן עיכוב ביצוע. ואגב, זה גם החלטה נכונה. תודה רבה, אנחנו לקריאה השנייה. יש פה דיל, קומבינה פוליטית, שלא קשורה להסתדרות בכלל, איתן החליט ששלי אולי תוכל לעזור לו לרשות המפלגה, ומבחינתו ההסתדרות לא מעניינת אותו. אין שום דיל כזה, זאת המצאה של משרדי היחצנות המרובים ונוטפי הכסף שההסתדרות מעסיקה על חשבון העובדים. עכשיו הנושא הוא את, שלי יחימוביץ', וכאן גם המקום שאני חייב לתת גילוי נאות, שלי ואני מכירים יותר מ-30 שנה ועבדנו יחד. אתה ואנחנו... הבוס שלי, מה, תגיד את האמת. עד כדי כך. הבוס הנורא שלי. לא, לא, סתם. ואני בכל זאת, הנושא על סדר היום, ואנחנו ננסה לא להקל עלייך, ולשאול אותך למה, ולמה עכשיו. טוב, קודם כל למה, אני חושבת שזו התשובה היא הכי ברורה מעליה. זו תפיסת העולם שלי, זו האידיאולוגיה שלי. אין כאן קומבינה עם איתן כבל? קודם כל, אין לא הייתה ולא תהיה, ואתה יודע מה, אני אגלה לך עוד משהו. שני מתמודדים אחרים, או כאלה שחושבים להתמודד, הציעו לי דיל. אנחנו נתמודד לרשות המפלגה, תתמכי בנו, את תתמודדי לרשות ההסתדרות ונתמוך בך. סירבתי לדילים האלה. היחיד שלא בא אליי עם דיל היה איתן כבל, שאמר, אני חושב שזה נכון שתרוץ, תקחי את המפלגה שלי. וזה היה מעשה נאצל, שאני בהחלט מכירה לו תודה על כך. עכשיו, למה? כל תפיסת העולם שלי מורכבת מזה, מצמצום הפערים. אבל זה בין... ויתור על להיות יורית אבל מפלגת רגע, העבודה. אבל שאלת אותי למה, שם, ברשותך, תן לי לענות. הרי יש סיבה שאני הולכת לשם, הסיבה היא לא מקרית.
הרי אני לא צריכה להוכיח כאן שליבי עם הסוגיות החברתיות, שהזכות של אדם להתפרנס בכבוד מהגיע כפיו, זה הדבר שהוא בראש מעייניי ובליבה של האידיאולוגיה הפוליטית שלי. שבאמת, באמת, הרי בגלל הדברים האלה נכנסתי לפוליטיקה. שאת כל החוקים שלי כמעט חוקקתי בעניין הזה, ושזה באמת הבסיס של האידיאולוגיה שלי. ולכן ההליכה שלי, ההחלטה שלי להתמודד על רשות ההסתדרות היא לחלוטין טבעית לגמרי. אני לא צריכה להמציא את עצמי מחדש בשביל זה. האם, נכון, נכון שהייתה דילמה בין זה לבין רשות מפלגת העבודה, שהיה לי סיכוי גבוה מאוד לנצח. והחלטת ללכת על זה. החלטתי ללכת על זה אחרי חיבוטי נפש. ברגע האחרון. זה בכלל לא ברגע האחרון. יש 4 חודשים עד הבחירות להסתדרות. בואי ניתן... העמדת הפנים שזה הרגע האחרון, זה במסגרת הניסיון לגרום לי שלא להתמודד. איך אתה מסתכל על זה? משקיף מהצד, שיריבו ביניהם? כן, בעיקרון, אני לא... זה ויכוח פנימי בתוך מפלגת העבודה. איך אתה מסתכל על ההסתדרות בכלל? תראה, אני אגיד לך משהו. אני בא מעולם העובדים. אני ניהלתי מערכת של למעלה מ-1,200 עובדים. ואני אומר לך, קובע את זה. בלי זכות ההתארגנות, היה פה שוק עבדים חסר תקדים במדינת ישראל, דבר שבעצם אני לא מקבל אותו. כל הכבוד, דודי. ולכן אני אומר לך... אתה חבר הסתדרות? חבר בהסתדרות, כל חיי הייתי חבר. למי תצביע או שזה... לא, לא קשור, זה איזה ויכוח. הבחירות הן חשאיות. תראה, אני אשכנע אותך להצביע בשבילי. אני אומר, בגדול, אני אומר שזכות ההתארגנות היא קריטית. אני אומר לך להפך, אני חושב שכל מה שקורה בהפרטות זה חוצפה. יש פה עגל הזהב של ימינו, זה הפרטה. אמרת, הפרדה, רפורמה, כאילו אותה איזה גאון גדול, מביא איזה בשורה טובה. לפעמים זה נכון, אבל לרוב אני יכול להוכיח לך שזה לא נכון. וכבוד העובדים הוא חשוב מאוד. כשאתה מפריט, בסוף אתה מוצא כזה דבר. אתה מוצא בקצה מהר מאוד, אחרי דור א', ב' וג', אתה מוצא איזה בחור שמרוויח שכר מינימום, מגדל את ילדיו גם באותם נתונים, ובסופו של דבר אתה מוצא בצד השני איזה טייקון, ובשירות, דרך אגב, בדרך כלל יש גם פגיעה. תודה, שפתיים ישקו, אני חייבת להגיד את זה. כל מילה בסלע, כל מילה, באמת. אריה אלדד, אבל בסוף זה הרי קרב אישי. בסוף זה הכל מתכנס לקרב אישי. כן, לא להגזים. גם אישי וגם פרסונלי. יש אידיאולוגיה. אני מזועזע למשמע דבריו של אבי ניסנקורן, כי זה פעם ראשונה שאני שומע שבמערכות פוליטיות נוצר מצב של שני גורמים שאחד אומרים, אתה תתמוך בי באלף ואני אתמוך בי בבית, וזה סיבה לפסול את כל התהליך. מה שמפריע לי בסיטואציה שנוצרה בהסתדרות, זה העובדה שאבי ניסנקורן מפחד מהתמודדות. חושש מהתמודדות. הדוגמה המזעזעת שאני הולך לתת, ואני מיד חוזר בי ואני אכחיש, אם תצטטו אותי, זה אבו מאזן, שמפחד 7 שנים להתמודד, שמה הוא יפסיד לחמאס. זה מה שאתה עושה. אני בעד מאוד ההתמודדות של שלי יחימוביץ', ואני חושב שההסתדרות היום בשביל להיבחר, מדובר על ספר בוחרים של 500,000. 530,000. אין היום תפקיד במדינת ישראל שמצריך כל כך הרבה קולות, מה שמאפשר התמודדות מעניינת. יש כאן קטע מעניין פוליטי, הרי אנחנו מדברים על עבודה מאורגנת, ולכן גם תהיה הצבעה מאורגנת, ותהיה גם הצבעה של קבוצות. דרך אגב, זה לא תמיד דבר פסול, שקבוצה בוחרת לעצמה את הבן אדם שינהיג אותה. תשמע, בפוליטיקה יש דילים. נכון, זה מאבק קשה מאוד, אבל מי שבתחילת המאבק לא קורא לאנשים להצטרף ומפחד מהצטרפות, אלא להפך מנסה לסגור את השורות, אני תמיד בעד הצד השני. שלי, עוד שאלה אחת. נתחיל על זה? שלי, יש עוד סיבות, אבל... שלי, לא ניכנס כרגע לכל הסבך המשפטי שהוא מסובך מדי, אפילו לי. בכלל לא מסובך. כן. גנבו מפלגה כדי שלא יהיו בחירות, נורא פשוט. עכשיו הולכים להליכים משפטיים. תהיה התמודדות או לא? זה שאת רוצה, 100%. את יכולה להתמודד, אבל השאלה אם זה יתאפשר. לא, אני לא רק רוצה, אני מתמודדת. הבית החברתי זו סיעה שאיתן קבל התמודד עליה, ניצח עליה, משכנת ביתו בשביל להשיג 35%, ואי אפשר כגנבים באישון לילה לגנוב מפלגה. אולי הוא הפקיד אותה בידי עכשיו, אנשים. עכשיו, לא משנה כמה משרדי עורכי דין יוקרתיים יועסקו בשירות המשך כהונתו של אבי ניסנקורן, אגב, על חשבון התשלומים של, על חשבון העובדים, משרדי עורכי הדין, בסופו של יום יש את הזכות לבחור ולהיבחר, ואותה אי אפשר לשלול מ-530,000 בעלי זכות בחירה. תודה, ואנחנו עוברים לקריאה השלישית. מדובר
הצעה הזויה, הצעה מסוכנת, הצעה שכל המטרה שלה זה לפגוע במעמד של הרשות המחוקקת מול הרשות המבצעת, אחרי שהממשלה הזאת סיימה את מאמצי הפגיעה מול הרשות השופטת, מול התקשורת, עכשיו מגיע התורה של הרשות המחוקקת, זהו ניסיון חיסול ממוקד של מעמדה של הכנסת, של עבודתה של הכנסת. מה ששמולי מדבר עליו הוא יוזמת חקיקה של השרים איילת שקד ויריב לוין בתמיכת יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין לצמצם את האפשרות להגשת הצעות חוק פרטיות ולעומת זאת להגביר את הפיקוח של הכנסת על הממשלה. טוב או רע, חבר הכנסת אמסלם? אני רוצה להגיד לך משהו, תראה, אני חושב שההצעה היא כמעט הגבול החוצפה. בגלל שתפקיד חבר כנסת, הבסיס שלו, הדבר הראשוני, זה כדי להוביל חקיקה. שניים מן המובילים הם מובילים במפלגה שלך והשלישית שרת המשפטים בקואליציה שלך. השרים דרך אגב מבחינתם תעשה טוב הכנסת אם היא לא תחוקק שום חוק. רק הם יחוקקו. זה בסדר, מבחינתם. חברי הכנסת התפקיד שלהם כאן זה להוביל חקיקה. זה דבר המרכזי בחיים שלהם. אבל בינינו יש גם חקיקה צרה, כמו שנקרא הצהרות חוק. נכון, אבל אני אומר לך, זה בטל ב-60. עדיין העיקרון הזה הוא גובר על הכל. החוקים בטלים ב-60, ההצהרות זה הרוב המכריע. דקה. אני טוען, גם אם 90% זה מה שנקרא חוקי סרק, עדיין זה התפקיד המרכזי של חברי הכנסת. מחר דרך אגב, נחוקק 5, מחר יהיה 1, מחר, ואחרי שיומיים כלום, ובכלל לא עוד מעט, בכלל לא נביא אותם. שלי, אולי כדאי להסתכל על חצי הכוס המלאה, שיהיה יותר פיקוח על הממשלה, שיהיו שימועים לפקידים בכירים, שיהיה פיקוח. מה זה קשור? החוק הוא עסקת חבילה. כאילו מה, אתה תן לי פה עבודה ואני אתן לך פה שם תפוזים? מה זה קשור? מה את אומרת על זה? אני אומרת שאין שום קשר. פיקוח על המשך החקיקה צריך להיות, זה קריחה. לא חקיקה, מינויים וכל הדברים האלה. תקשיב, שלום, מה שהם מנסים לעשות כאן זה להגביל את החקיקה נקודה בצורה ברוטלית, לא חוקתית, לעצר את צעדיהם של חברי כנסת, בכנסת שממילא כבר מסורסת שוב ושוב ושוב, ואז הם אומרים, ניתן לכם בונוס קטן, נגביר את היכולת שלכם. מה אתם מתערבים בכלל? אתם ממשלה, אנחנו כנסת, תנו לנו לחוקק, תנו לנו לעשות את העבודה שלנו. מדובר בהתערבות ברוטלית וכוחנית, בפגיעה בכוח של הכנסת שכל הזמן הכוח שלה מתקרסם, ואתה יודע מה? אני גם בעד הצהרות חוק. אתה יודע שלפני 7 שנים, כשהגשתי בפעם הראשונה את החוק להגבלת שכר בכירים וליצירת איזושהי זיקה בין העובד העני לבין העובד לבין מי שמשתכר את השכר הגבוה ביותר, זה היה הצהרת חוק, אני מודע. לא חשבתי שזה יעבור. והנה, אחרי 7 שנים של עבודה פרלמנטרית וציבורית, החוק הזה עובר. וזה באמת נשמת אפה של הכנסת הזאת, והרבה דברים טובים קורים לציבור בזכות החקיקה. אי אפשר להתעלם מזה שכן, יש גם לפעמים עודף חקיקה ויש חוקים הזויים שאי אפשר לאכוף אותם, אפילו לא אפשר לדעת שהם קיימים. זה קיים. הדרך להילחם בזה היא לא בחקיקה. הרי מנסים למנוע חקיקה בחקיקה. ציבורית, חבר כנסת שמעביר חוק שהוא חוק מוזר, לא רציני, פופוליסטי, תתקפו אותו ציבורית. גם לא להעביר אותו. בשביל זה אנחנו בדיון ציבורי. כן, אבל זה גוזל זמן. עכשיו, עם כל הכבוד, אני אומר גם נאה דורש, נאה מקיים. אם איילת שקד כל כך נחושה להתמודד עם חוקים שהם קנטרנים, שאין בהם צורך, שגורמי המקצוע חושבים שהם לא נכונים, תקברו את חוק המואזין. זה בדיוק הדוגמה להצהרת חוק שמנסה לייצר כותרות ורווח פוליטי ושנאה, ואין בה שום דבר פרקטי שיעזור לאף בן אדם. פרופסור אלדד, היית כאן בכמה חקיקות, איך אתה רואה את היוזמה הזאת? שלי הייתה אחת מאלופות החקיקה של הכנסת כשאני הייתי פה. ונדמה לי שגם את לא העברת יותר מ10 חוקים בשנה. בשנה, לא בכל המושב. נכון. ולכן, כשיש חברי כנסת שמייצרים בסיתונאות הצעות חוק, הם מעתיקים הצעות חוק מכנסות קודמות, גם לא שלהם. הם מסתכלים איזה הצעות חוק, מי כבר לא נמצא פה, והם מגישים ביום הראשון של המושב 250 הצעות חוק, זה נלעג. אני חושב שאם יגבילו במכסה, זה יגרום לחברי הכנסת לבחור בתשומת לב את ההצעות שהם כן, באמת רוצים לקדם. אגב, לאן תעשה את זה בחוק? אגב, הכנסת עשתה את זה מזמן וכולם שתקו. לא, עשתה את זה בהגבלת העלות של... לא בהגבלת העלות. יש מכסה להעלות חוקים לוועדת השרים. בבקשה, אז זה קיים. אז זה קיים כבר היום, ואף אחד לא צעק. לא, אני אסביר. יש, תראה, יש מגבלת כמות. הרי הוועדה יושבת, היא לא תישב בוועדת שרים שבועיים, כל שבוע שבועיים.
אז היא יושבת פעם בשבוע, יש לה את הזמן, נכנסים שם למשל דיונים, 10 דיונים, 20 דיונים, אז לכן... יש 45 הצעות חוק, אז אני מזכיר, אז התורני מגיע לך פעם בחודש למשל הצעת חוק, בסדר, אבל בחקיקה... 12 בשנה, אמסלם. רק שברגע שאני אתחיל עם זה, בסוף זה יהיה 6 ובסוף זה יהיה כלום. נכון, תודה. אבל זה התפקיד של הכנסת. אמסלם, אני מיד מגיע אליך. זה התפקיד של הכנסת. אבל זה גם הזילות של הכנסת. אבל זה התפקיד של הכנסת. אלדד, בוא ניתן לשלי להגיד. אני רוצה לומר שיש מגבלה נוספת, הגיונית על חקיקה פרטית, והיא שחקיקה פרטית לא יכולה להיות בעלות של יותר מ5 מיליון שקלים, אלא אם 80% מחברי הכנסת, או 80 חברי כנסת מצביעים עליה, ובכל תולדותיי, ואני חוקקתי 50 חוקים, העברתי סך הכל 2 חוקים שהם מעל העלות התקציבית הזאת, והם עברו ברוב סוחף, הערכת חופשת לידה וחוק הטקסטיל הביטחוני שמעדיף תוצרת הארץ ומספק עבודה לעובדים בתעשיית הטקסטיל. לכן המגבלות הן רבות, יש מגבלת מכסה לסיעות, יש מגבלה תקציבית, ולהטיל עוד מגבלות באגרוף חסר הבחנה. תודה, אני רוצה לתת קריאה. לגבי השימועים, זה לא הגבלה של הפיקוח לכנסת, זה משפטי שדה שרוצים לעשות למינויים, על מנת שחברי כנסת יוכלו להקות באנשים מקצועיים, כולל פה, כיוון שזה אזרחים. אני רוצה עוד להספיק שאלה אחת, אני רוצה להספיק עוד שאלה אחת לחבר הכנסת אמסלם, מזה שאתה מתנגד, ושמעתי שגם ביטן, יושב ראש הקואליציה, מתנגד, אז למרות שמדובר בשרים מכובדים ויושב ראש הכנסת, יש סכנה שהיוזמה הזאת לא תעבור. אני מציג כרגע את העמדה הפרטית שלי. בסופו של דבר את הכללים אתם מכירים כאן. בסופו של דבר, אם זאת תהיה החלטת עשייה וזה, אז בוודאי שאנחנו צריך ליישר קו, כמו שאני מיישר קו עם הרבה דברים. זה לא נושא מבחינתי... לשרוף את המועדון. בדיוק. אבל אני חושב שזה לא נכון. זה לא... אתה יודע מה? זה אבן היסוד של הכנסת. תודה רבה. אנחנו עוברים לקריאה האישית. יריב, אתה פותח. תודה. יש מאבק בין ראש עיריית תל אביב רון חולדאי לממשלה בנושא העברת שדה התעופה בדוב, שדה התעופה בתל אביב, כן. זה לא קשור לשטחים ולהתנחלויות הפעם. אני חושב שזה מהלך לסגור את שדה התעופה, זו טעות. גם טעות מבחינת אילת, שתתנתק בהרבה מאוד מובנים מהמרכז וחבל. גם טעות מבחינת תושבי תל אביב, שעדיין יש להם רצועת חוף אחת, בלי בניינים ומגדלים. בעצם רוצים לבנות שם דירות לאנשים מאוד עשירים. אפשר להגיע להסדר עם הממשלה. הממשלה בעניינים כספיים הולכת נגד עיריית תל אביב וכמעט דורשת את סגירת שדה התעופה. זה אינטרס לא רק לתושבי תל אביב ולא רק לתושבי אילת, זה אינטרס לכולם. מקווה שההחלטה הנכונה תתקבל והשדה הזה ימשיך לעבוד. תודה, פרופסור אלדד. שבת, ט"ו בשבט. ראש השנה לאילנות. יהודים ישבו בגולה 2000 שנה. טוב, חג שמח. חג שמח. התגעגעו, זה גם אגב חג הכנסת. היהודים כן. ישבו בגולה והתגעגעו לארץ ישראל, ולכן אכלו מפירות ארץ ישראל, אבל כדאי שלא יירקבו בדרך הארוכה, היו אוכלים פירות יבשים. חזרנו לארץ ישראל ואנחנו מהדרים במצווה. אנחנו אוכלים קוקוס מווייטנאם. אנחנו אוכלים משמשים אוזבקיים. אנחנו ממלאים את גופנו בכימיקלים יותר ממה שיש במחסני הנשק הכימי של אסד. באמת מצווה, אני מציע להוציא את הפירות היבשים מחוץ לחוק. וזה רופא אומר, צריך להזכיר לאדם. תודה רבה. שלי יחימוביץ'. טוב, אני רוצה לדבר על עוד, על חוק מיותר שעבר בוועדת שרים לענייני חקיקה אתמול, זה החוק להרחבת סמכויות בתי הדין הרבניים. אני נאבקת נגד החוק הזה הרבה שנים, הרבה פעמים הצלחנו לסכל את המזימה הזאת. זה דבר הזוי, מופרך, הוא מפקיע את הכוח מידי בתי הדין האזרחיים. זה לא יכול להיות שאדם שקנה מוצר חשמלי ורוצה לטבוע בגין קניית מוצר מקולקל, או כל דבר הזוי שלא תחשבו, ילך לבית דין רבני, ובלבד שאחד הצדדים הוא יהודי או לבית דין שראי, ובלבד שאחד הצדדים שראי, וברור שיש כאן אינטרסים פוליטיים, לחץ שלא מן העניין, שימרו על בתי המשפט שלנו. חבר הכנסת אמסלם. אני דווקא רוצה לדבר על חוק המים שהעברנו שבוע שעבר. בחוק הזה בעצם... אני שותה לכבוד זה מים. אחלה. אנחנו עלינו על זה שמוצאים כ-300 מיליון שקל ממשק המים באמצעות היטלי המים, וכתוצאה מזה קרו שני דברים. אחד,
לצרכן הביתי אמורים לרדת התעריפים ב-14.5%, אבל הדבר יותר חשוב בחקלאות, יש שם דבר שהוא חסר תקדים בחוצפתו, בעיקר יש שם אגודות מים ששייכים לקיבוצים, לרוב לקיבוצים, שהם מכרו לעצמם מים ב-60 אגורות, ולמושבניקים הם מכרו מים ב-2 שקלים, עד היום, דרך אגב, עד עכשיו עד רגע הזה זה קורה, וזאת חוצפה ממדרגה הראשונה, המים זה משאב לאומי של כל אזרחי המדינה, ואותו חקלאי שצריך לגדל את התפוח, אז הוא צריך בוודאי לגדל אותם בתנאים שווים והוגנים. אז אני שמח שהעברנו את החוק הזה והורדנו את החרפה הזאת מהשולחן. והקריאה האישית שלי היא שבח לשר הביטחון אביגדור ליברמן. הוא עשה פליק פלק, אבל לפעמים טוב שעושים פליק פלק. בעניין גלי צהל אני מדבר. הייתה החלטה שגלי צהל תהיה תחת משרד הביטחון, והנה כעבור כמה ימים בהתייעצות עם היועץ המשפטי לממשלה, החליט שר הביטחון להחזיר אתרה ליושנה, ומה שטוב כבר יותר מ-60 שנה, כמעט 70 שנה, יהיה טוב גם בעתיד. גלי צהל היא תחנה מצוינת. נכון, אפשר לבוא ולהגיד, לא צריך תחנה צבאית, זה לא טבעי שמשדרים פוליטיקה ואקטואליה בתחנה צבאית, אבל יש ביטוי אמריקני, If it ain't broken, don't fix it. אם זה לא שבור, אל תתקן את זה. זו תחנה מצוינת. טוב שתישאר עם האנומליה בתוך צהל, ותמשיך ותעשה עבודה טובה לטובת המאזינים ואזרחי מדינת ישראל, החיילים והאזרחים. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום, שלום.